עמק המומינים נמצא בצפון הרחוק. בחורף קר שם מאוד, והעמק מכוסה שכבה עבה של שלג. בתחילת החורף דואגים כל היצורים החיים שם להתפתם במזון רב, ואז הם מתחילים בתנומת החורף הארוכה הנמשכת עד בו האביב. זה בית המומינים, הם ישנים עכשיו. זה גיבור סיפורנו, מומין טרול, או בקיצור, מומין. זה מומין אבא. וזו מומין אימא. בפינת החדר ישנה מאי הקטנטנה. כמו שאתם רואים, אין סיכוי שהם יתעוררו בקרוב. היינו יכולים להתחיל בסיפור עכשיו, אבל כשכולם ישנים, הסיפור עלול להיות קצת משעמם, ולכן נחכה עד האביב. לישון כשאתה צועק ככה. הייתי מוכרח לצעוק, האביב הגיע. יש לי הרגשה ש... מה? יש לי הרגשה שאתה נהנה להעיר אנשים. נכון, אז מה? הערת אותי מחלום נפלא שבוגרתי בתוך הבטיח. אבל מאי, את לא שמחה שהתעוררת? השמש זורחת. ומה כל כך נהדר בזה? החורף חלף, האביב הגיע. הפרחים פורחים והחיים נפלאים. גם החלום היה נפלא. אני לא מבין למה את כועסת עליי. הרי רצית שאיר אותך ביום הראשון של האביב. מה, באמת? את לא זוכרת? איך יכולתי לבקש דבר כזה? אם כך, מאי, את יכולה לחזור למיטה וללכת שוב לישון. כן, אבל אני כבר לא עייפה, כי הערת אותי לגמרי. יופי, אז בואי נצא החוצה ונשחק. אביב שמח, אמא. אביב שמח לכם. מומין אימא, אני רעבה. אולי יש לך אבטיח? לא, אבטיח אין לי, אבל יש לי דברים אחרים. בואו נכין ארוחת בוקר ענקית. היי, סנופקין חזר. היי, מומין, מה אתה עושה? הרבה יותר פשוט לרדת במדרגות, נכון? כן, אבל יותר כיף לרדת ככה. את חוזרת עכשיו אל הבית שלך? כן, היה נחמד מאוד להתארח אצלכם בחורף, להתראות. אחותך ודאי עוד לא חזרה. אלך לשם בכל זאת. סנופקין, שלום. שלום, מומין. אני רואה שחזרת מוקדם השנה. קצת מוקדם. אז לא נהנית מהנדודים שלך החורף? נהניתי, אבל הרגשתי שהאביב חוזר לעמק המומינים. ספר לי על הטיול שלך, סנופקין. פעם אחרת, טוב. בואו נלך לעיר הצניף, נעשה משהו מיוחד. בסדר, אבל זה לא ימצא חן בעיניו. הוא ישן כמו בול עץ, לא קל להעיר אותו, ננסה שוב. זהו, הוא התעורר. שלום סניף, צא החוצה, תראה, סנופקין חזר אל העמק. לא עכשיו, אני רוצה לישון. אנחנו עומדים לעשות משהו מיוחד. משהו מיוחד?
טיפוס הרים הוא באמת דבר די מיוחד. אנחנו אולי נגיע ראשונים אל פסגת ההר הזה. ביום בהיר כזה אפשר ודאי לראות את כל עמק המומיני מפסגת ההר, וגם את הים. אביב שמח, מר המיולין. אביב שמח, מומין, הוריך כבר התעוררו. אמא התעוררה, ראיתי אותה לפני שיצאתי. יופי, מנהג מוזר מאוד, תרדמת החורף. אנחנו אוהבים את זה. למה צריך לעשות דברים מיוחדים? יא, הים נוצץ כל כך. נכון שהנוף נהדר? תראה את העשן שיוצא מהארובה שלכם, מומין. חבל שעזבנו, עמך בוודאי מבשלת משהו טעים. היי! מה קרה? אנחנו לא הראשונים על פסגת ההר הזה. מישהו כבר היה כאן, תראו. מבט, מעניין של מי היא. גדולה מדי בשבילי. אך, אתה רוצה אותה? אולי אבא ירצה לחבוש אותה. היא גדולה בהרבה מהכובע שלי. רואים? אני כמעט יכול להתחבא בתוך המדבר הזאת. רק עוד קצת. אני מעדיף את הכובע הישן שלי. מה קרה? המטבעת אולי נעשתה קטנה יותר. אני לא יכול להסיר אותה. אני אעזור לך. אולי הראש שלך יתרחב. אני לא מבין את זה. מה כל הרעש? אבא לא הצליח להסיר את המקבעת מהראש. מניין לך המקבעת הזאת? הילדים הביאו אותה, הם טיפסו אל ראש ההר ומצאו אותה שם. באמת? יפה, נכון? אתה רוצה אותה, אבא? היא לא מוצאת חן בעיניי. אז שאזרוק אותה? לא, חבל לזרוק אותה, היא חדשה כמעט לגמרי. את מכירה מישהו בעל ראש גדול? לא, אבל נשתמש בכך. כן, נחמד מאוד. יופי, זה סל ניירות מוצלח מאוד. ניחשת, כל הכבוד, סנופקין. הכנתי ארוחת בוקר נהדרת, בואו לשולחן. סנופקין, אתה מוזמן להצטרף אלינו. אחרון ודי. איזה ריח! סנוק, אני יוצאת לפגוש את מומין ואת מאי, אתה רוצה לבוא? סנוק, שאלתי אם אתה רוצה לבוא איתי. או אולי אתה מעדיף להישאר בבית. אתה בא או לא? תגיד כבר. תענה לי. סנורקה, נראה לי שפתרתי את כל הבעיות. הספינה המעופפת שלי תהיה מוכנה עוד השנה. תראי. אוי. כנראה שכחתי איזה פרט. אני יודע. אתם חושבים שבאמת אפשר לבנות ספינה מעופפת? שאלה טיפשית, מובן שלא. מסכן, הוא חולם על זה כבר שנים רבות. לכל אחד יש חלום. כן, אבל החלומות שלי למשל לא גדולים כל כך. גם שלי לא. תגיד, סניף, אתה לעולם לא מפסיק לאכול? אני בטוחה שאתה אף פעם אחת לא חולם חלומות.
לא נכון, לפעמים אני חולם שהמזווה שלי ריק. מי זרק כאן קליפת ביצה? איזו התנהגות זאת לזרוק קליפות ביצה על הרצפה. דווקא די נוח שיש פה פח אשפה בחדר. זה כמו ענן. אל תיגעו בזה, אי אפשר לדעת, אולי זה רעיל? זה כמו צמר גפן. אוי! תראו, אני מרחש. איזה יופי! גם אני רוצה לנסות. את תהיי בסדר, סנורקה? דחף אותי. בסדר. מומין אבא יושב בכל יום אחר הצהריים וכותב את זיכרונותיו. הוא החל בכתיבה לפני זמן רב מאוד. קראו לו הרבה דברים בחיים, והוא רוצה לכתוב על הכל, ולכן הכתיבה נמשכת ונמשכת. היי, מומין! מה זה? מה קורה כאן? אנחנו עופים. העננים האלה יצאו מהבית. העננים האלה יצאו מהבית? אני אציל אותך. אתה לא צריך להציל אותי. בוא תצטרף אליי, זה כיף. הצילו! אבא, בוא, קפוץ מהר. בשום פנים ואופן לא. אבל אתה חייב, ולא תיפול. אוי, ואבוי! מצב חירום, אמא. מה קרה, יקירי? את יודעת מה הילדים עושים? כן, כמובן. הם מעופפים באוויר על גבי עננים משונים. תסתכלי. אני יודעת, יקירי. ראיתי אותם. אמרתי להם להיזהר שלא ליפול. אה? תתכונן! ניצחתי! היי! חכה רגע, ענן קטן, חזור הנה. יופי, חמוד שלי. זהו, תישאר שם, אל תברח. ענן טוב. זהו, יופי. עכשיו תן לי רק לטפס. זהו, ככה עכשיו תתקרב קצת יותר. אני רואה שאתה רוצה לשחק איתי. יופי, אבל קודם כל בוא נרד למטה. נו, קדימה. נו, בוא, בוא כבר. מה קרה לענן שלי? למה הוא נמוג? זה היה תענוג. כן, אבל רציתי להמשיך לעוף עוד קצת. העננים שלהם מוסיפים לרחף. שלום! למה הענן שלי נמוג ושלהם לא? גם העננים שלהם נעשים קטנים יותר, כדאי שהם ירדו. בסדר, אני מתחיל לספור. אחת, שתיים. שלום, מאי. את רוצה משהו? כן, להתחבא. ארבע, חמש, שש,
שלום, סליחה, יש כאן מקום טוב להתחבא בו? שמונה! אין שם אף טיפת אוויר אחת. תשע! אפשר להיחנק ממש. עשר! סנופקין! מה? הנה את! לא התגלה, מעניין איפה הוא. ראיתי אותו נכנס לתוך האח, אבל אולי הוא לא נשאר שם. מצאת אותו? לא. ניסית לחפש במרתף? הוא לא שם. נדמה לי ששמעתי מישהו צוחק. גם אני שמעתי. תמצא את מומין סניף כבר מאוחר. מה, עוד לא מצאת אותו? לא, ואני חושב שחיפשתי בכל פינה אפשרית. איפה השמן הזה מתחבא? הוא נמצא בתוך המקבט. איך סידרתי אותך, סניף? ישבתי כאן ושמעתי את כל מה שאמרתם. אבל מי אתה? רק אותי לא הצלחת למצוא, וכל הזמן ישבתי מתחת לאבך ממש. איפה השמן הזה מתחבא? מי בכלל רוצה למצוא אותך? מי רצה? כולכם. את לא צריכה להתרגז כל כך, מאי. סליחה, אבל אתה מוכן לגלות לנו מי אתה? ודאי. שמי מומינטרול, מלך העמק. אתה לא מומינטרול ואתה לא נראה כמו מלך. באמת? אתה לא נראה טוב יותר, סניף. נכון, אבא? הזכרת קודם את מומין, אדוני. אולי אתה יודע איפה הוא? לפניך. איפה? מולך. די לשחק משחקים, אני דורש לדעת מי אתה. אבא. אל תפנה אליי כך, אדוני. אבא, אתה לא רואה שאני מומין? למה אתה אומר שאתה מומין כשאתה אפילו לא דומה לו? מומין נחמד ויפה תואר, ואילו אתה... הסתכלת פעם בראי? מה זה? אוי ואבוי, מה קרה לפנים שלי? והגוף שלי שעיר, ואז הלב שלי השתנה, אוי ואבוי, מה קרה לי? זה נורא, זה נורא, אני נראה כמו שד, אבל אני מומין. לא, זה לא קורה, תעזרו לי, זה לא יכול להיות, אוי ואבוי, לא. איזה רעש, מה קורה כאן? מי זה בוכה שם על הרצפה? אמא, אמא, אני... מישהו מכם יודע מי זה? היצור הזה טוען שהוא מומין שלנו, אבל... הוא טוען שהוא מומין? אני לא מבינה. אמא, תאמיני לי שאני מומין, בבקשה! אתה נשמע קצת כמו מומין, אבל... השתניתי! אני יודע! אני לא מבין איך זה קרה, אבל זה אני! אל תבכה, חביבי, הכל יהיה בסדר, אני מבטיחה לך. תן לי להביט בך בשקט, ואם אתה באמת מומין, אני אזהה אותך. אני אכיר את מומין שלי בכל צורה ובכל מצב. אז תקראי לי מומין! אמא, תקראי לי מומין! אמרת שתזהי אותי! אם לא תכירי אותי, אני אמות במקום! את לא רואה שזה אני? די, אני לא יכולת לסבול את זה. אני לא מאמין שאת מסתגלת בי ולא מכירה אותי. אמא, אני הבן שלך. ביקשתי ממך שתרגע.
נכון. אני רואה שאתה באמת מומין שלי. אמא, תראה מה קרה לי. תראו. מומין, זה אתה. אבא. מומין, צריך לברר את זה. איפה היית כשזה קרה? במקבט. התחבאתי. המקבט הזאת מסוכנת. אני שמח שאנחנו נפטרים ממנה.